לכל משפחת חי, ברכות לפיבוט, אורחים נכבדים. בארץ ישראל קם העם היהודי, כך פותחת מגילת העצמאות. האמנם? שלב היותנו לעם החל לכאורה אי שם בעבדות מצרים, בסבל המשותף בארץ ישראל. אני מבקש להבליט ברשותכם שני מסרים מדברי משה המנהיג הראשון, האחד מנאומו הראשון אל העם בגלות עוד במצרים, והשני מנאומו האחרון ערב כניסת העם לרשת את הארץ. בנאומו הראשון במצרים משה מוסר לעם את תוכנית היציאה לחירות והיותנו לעם, וכך הוא אומר בשם האל: והוצאתי אתכם ממצרים, ובהמשך ולקחתי אתכם לי לעם, והמטרה והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי את ידי לתת אותה לכם מורשה, אני אדוני. היעד הוא ארץ ישראל כמורשה. אבל מדוע נחלת אבות לא מוצגת כירושה? להבדיל מירושה שהיא דבר פיזי וממשי, מורשת היא רעיון. מורשת נצח, ערכים, זהות ובעיקר תקווה. לאורך רוב ימיו של העם היהודי, ארץ ישראל לא הייתה מקום מגוריו. רוב שנותינו כעם הם שנות גלות, כשאנו נפרדים איש מאחיו, ואף על פי כן אבותינו חיו את תודעת הזהות המשותפת שלהם יחד מהתקווה הנצחית אל הארץ. בכל חתונה חתמנו אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני. כל סדר פסח בניכר סיימנו בחלום של לשנה הבאה בירושלים הבנויה. מורשת זהות שיחדה את כולנו כעם אחד. אולי זה עומק המשמעות של בארץ ישראל קם העם היהודי. קיומו של העם לאורך שנות גלות ובחלום המשותף שלנו כאן, ושתמיד קרא לנו לשוב לכאן יחד. אבל האם די בתקווה הגלותית המשותפת הזאת לאחד אותנו פה? ברשותכם אצטט מתוך העולם קצת אחר כך של עמית גוטפרוינד. וכך הוא כותב: כשהייתי ילד קטן היה לי דוד אהוב מביא מתנות. יום אחד רכש לי מצפן ולימד אותי למצוא את כיוון הצפון. בכל מקום הראתה המחט היכן הצפון, בבית הספר, בגן המשחקים, בחדרי או בחנות של אבא. בביקורו הבא חד לי דודי חידה, שאל אותי: ואם תעמוד ממש על הקוטב הצפוני, להיכן לדעתך תצביע המחט? הוא השאיר אותי חסר אונים, מוחה כל תשובה שעלתה בראשי. שם, בקוטב, השיב דודי, המחט תשתגע. היא תצביע מעלה, מטה, הצידה, לכל מקום אפשרי חוץ מהצפון עצמו. ומה הנמשל? משיב אמיר בספרו וכותב: כמה קלה הייתה הציונות כשכל כולה הייתה כיסופים לציון. בכל מקומות הגלות, בפולין, ברוסיה, בתימן ובמורוקו, הראתה המחט היכן הכיוון. אבל מרגע שבאנו לכאן, לציון, השתגעה המחט. אנחנו השתגענו. בסוף חייו, בנאומו האחרון של משה אל העם ערב כניסתם לארץ המובטחת, הוא מעביר אל העם מסר נוסף. בפתיחת נאומו הוא מתארם בתיאור מפעים: אינכם היום ככוכבי השמיים לרוב. אבל מיד הוא נושא תפילה שהעם, שהוא ככוכבים כאמור, אנחנו, ידע להתברך דווקא באופן שברכם השם בהבטחתו לאברהם: והיה זרעך לא ככוכבי השמיים אלא כעפר הארץ. הכוכבים הם ביטוי למעלה, אך גם לפירוד. כל כוכב הוא אכן עולם מופלא לעצמו, אך לעתים מאות ומיליוני שנות אור מפרידים בין כוכב לכוכב. הכוכבים הם על, כמו הרעיונות הגדולים שלנו, או אם תרצו, הסיסמאות שבכיכרות. ברגע הכניסה לארץ המובטחת מבקש משה להנחיל לנו מסר נוקב. לחיים משותפים כאן יחד לא מספיקה מורשת משותפת או תקווה, וגם לא להילחם על הרעיונות הכוכביים שלנו. כדי לשרוד כאן בארץ יחד דרוש מאמץ כן להתחבר יחד לעשייה משותפת. והיה זרעך כעפר הארץ. גרגירי האפר
להבדיל מהכוכבים, הם חסרי ערך כל אחד כשלעצמו, אבל הם מלאי עוצמה וחוסן דווקא כשהם מלוכדים יחד, צמודים, הו אז ורק אז יש בכוחם להוות מחסום איתן מפני כל פרץ או סחף. משה, הענב מכל האדם, מזכיר לעם לקראת החיים בארץ, כי כאן, בארץ המובטחת, רק המקבץ, רק היכולת של כולנו להתלכד יחד, גם אם כמו העפר, תוך ויתור או הנמכת קומה, היא סוד כוחנו להתעצם ולחיות כאן יחד בארץ נחלת אבות. עוד לא אבדה תקוותנו, התקווה בת שנות 2000, להיות עם חופשי יחד בארצנו, ארץ ציון וירושלים. מזל טוב ליאיר, בשורות טובות לכולנו. תודה רבה.